מה קורה חברים? כאן יאיר בעוד סרטון חדש של ברול סטארס, והיום נעלה את ספייק לרמה 20 וזה גם יעלה אותנו ל-4500. אנחנו גם נראה אם אנחנו יכולים לעשות משימות, וגם יהיה פתיחת תיבות קטנה. אז בואו נתחיל, בואו נראה במה יש לנו משימות. יש לנו בנוקאוט וסולו. אני אכנס לסולו ואתחיל. והנה זה מתחיל. אוקיי, הם לא כאלה טובים. הם לא טובים בכלל דווקא. ואם תרצו עוד סרטון, אני אעשה של הרנקד. וזה לא המשתמש שלי, זה המשתמש של אחותי. אם מישהו שאל. שזאת אני, אתם יודעים כבר. סליחה שאני לא מדבר, אני לא יכול להתרכז ככה. אוקיי. אני הורג את הדיימונד, אני הורג הרבה יותר ממנו. כפי שאתם רואים, אני על 9 קוביות, שזה מטורף. ובואו נמשיך. אוקיי, הוא טוב. בום. בום. יש. חייב לחיות. אוקיי, עכשיו אף אחד לא יכול עליי. וניצחתי את זה, ניצחון קליל. עליתי 10 גביעים. ועליתי לרנק 18. השלמתי, אני בדרך להשלים עוד משימות. אבל בינתיים יש לנו 2 כוכבים. נחושים בתגובות למה יצא. וגם פה נחושים בתגובות מה יצא. אני חושב נדלק במיוחד. אפיק. בוא. טוב, אז דבר ראשון, עלינו ל-4500. אני אקח את זה. ועלינו פה רמה. יש פה עוד כוכב. נחושים בתגובות למה יצא. עוד אפיק, וואו. אוקיי, סבבה. ויאללה, בואו נמשיך למשחק הבא. בזבוז אולטי מוחלט. איך הוא הגיע כזה רחוק? טוב, לא נורא, אני נראה לשחק נוקאוט. אוקיי, נוקאוט. זה מפה שאני מאוד אוהב. אוקיי. אוקיי, בי, דיימונד, אדגר. אנחנו אמורים לקחת את זה, אנחנו 2 לג'נדרים. אבל זה לא חכם שהם הולכים ככה כל אחד. הם צריכים ללכת כל אחד צעד. ואז יהיה לנו קל לסגור אותם. כמו עכשיו. תרחק. יופי. טוב.
ג'י ג'י. איזי מאני. יופי, עשיתי לו את רוב הנזק ואז הוא פשוט הרג אותו וניצחנו גם את המשחק הזה. אז אנחנו מתקדמים יחסית בקצב טוב, ובינתיים אנחנו נמשיך לשחק ועוד 2 או 3 ניצחונות כי הספקתי לראות טוב, אז אנחנו מקבלים עוד 2 כוכבים. אוקיי, הם יכולים לנצח את זה, הם יכולים לנצח, צריך לשחק חכם וטוב. יופי, אני אעלה אתגר. מי שרוצה שאני ושחר נעשה סרטון ברול סטארס מיוחד ביחד, שיכתוב בתגובות אני, ואז נעשה. מטרת לייקים 50. 50,000. מעולה. אוקיי, מי שמנצח מנצח. אני מעדיף לעשות את זה חכם יותר, כל הזמן לפגוע ככה, ואז לעשות אולטי על כולם, ואז נשאר לי רק את ליאון להוריד, וניצחנו גם את זה קליל. יש לנו 2 משימות ועוד רגע משימה שנייה, עוד משימות. אנחנו עולים פה מלא טירים, תראו כמה, אז אני אשאיר הכל לסוף כשנגמור את הסרטון. כולם בתגובות עם ישראל חי, כדי שנוכל להמשיך לעלות לכם סרטונים. אוי לא, אוי ואבוי. טוב, אז בינתיים אנחנו כנראה מפסידים, אבל אני בספק. למה עושים? אוקיי, טוב, תחיה. מעולה. לא, תפס לאמצע. לא טוב. עכשיו כשהוא נכנס תן לו מכה. בום. אוקיי. אני כאן. אוקיי, זה סבב טוב ומהיר, למרות שלא עשיתי כלום. וכל האתגר עשה. אנחנו מתקדמים, ועוד ניצחון אני אשים לשחק מחדש. שזה, ונראה לי אני אגמור את הסרטון,
כי חשבתי שזה יותר מהיר, אבל זה כבר לוקח יחסית הרבה זמן. אז אני אגמור את הסרטון הזה, את המשחק הזה, אני אעשה את הפתיחת תיבות, ונמשיך בסרטון הבא. מעולה. זה הניצחון קליל, עכשיו יש לי אולטי. גם לליון. ורק לאלפרימון. זה משאיר אותנו בסיכוי טוב. אבל אני מתתי שזה לא טוב, אבל אני חושב שהם יכולים לנצח את זה. אם הם ישחקו טוב... אם אני נצח את זה, אני גם אקבל סטאר דרופ, וגם את הפתיחת תיבות. גם אם לא זה שוט סבב. לא נורא, לא נורא. לא. סליחה חבר'ה, פשוט אמרתי לו משהו, אז סליחה מאוד. אוקיי, יכול לנצח את זה? פליז, פליז. לא טוב, לא טוב. שיעשה אולטי אם יש לו אומץ. יופי. אז ניצחתי את הסבב הזה ונתחיל עכשיו את הפתיחת תיבות. אז דבר ראשון, נפתח את זה. נדבר מוכן. אפיק, זה גם טוב. לא נורא, אקח כאן את ה... רגע, לא. אקח את זה. 150. ועכשיו לפתיחת תיבות. 8 דברים. קוינס, סטאר דרופ. אני לא חושב שיצא לי משהו טוב. אפיק. הרבה אפיקים היום. עוד אפיק. לא. אז זה הכל היום. מקווה שנהניתם. שימו סאב ולייק. ובפעם הבאה. ביי.